הנושא שאנחנו רוצים לעסוק בו היום הוא הנושא של ההתייחסות לצד החברתי, האנושי, התייחסות לאדם זר, לאורח, לאדם שכרגע חלש יותר בסיטואציה המסוימת שבה הוא נמצא. ודבר ראשון, החלק הראשון, כמה דקות, להבין לעומק דרך כמה מאמרי חז"ל והפירוש שלהם אצל גדולי המחשבה שלנו, להבין את הצד הפנימי, הרעיוני, שעומד בשורש העניין הזה, מתוך כך את היישום שלו לחיי היומיום שלנו. משפטים נפלאים שכותב הרב קוק במה שאנחנו אומרים כל בוקר, אנחנו אומרים אלו דברים שאדם אוכל פירותיהם בעולם הזה והקרן קיימת לו לעולם הבא. דבריהם, גמילות חסדים והכנסת אורחים, ביקור חולים, הכנסת כלה וכולי. על הכנסת אורחים אומר הרב קוק כך: נפלאתי מצווה זו מצד חסדה הזמני להמציא לאורח הנודד ממקומו את משאליו החסרים לו כאילו היה נמצא בביתו. עוד יש בה משום הערה נצחית שהנקודה היותר טהורה ויותר טובה שבאדם מתגלה היא בשעה שהפגישה עמו היא חדשה, ובייחוד כשהיא פוגשת את המבט של האהבה של חן ושל הידידות של אחים, והאור הזה קורא את המקוריות הנצחית של הנשמה להתלהט ולהאיר באור תפארה הנותנת חיים נצחיים לאישיות הפועלת לחשוף את האורה האצילית הזאת הקיימת עדי עד. הרי יש כאן פירות בעולם הזה מצד החסד הארעי, והקרן קיימת לעולם הבא מצד הארת הנשמה. הרב קוק רוצה להסביר למה בהכנסת אורחים יש פה גם קרן קיימת לעולם הזה וגם את הפירות בעולם הזה והקרן שקיימת לעולם הבא. אז הפירות שיש בעולם הזה בעשיית טוב לאדם שעכשיו כרגע הוא נצרך, אדם נתקע באיזשהו מקום ואנחנו גרים פה ומדי פעם יש דברים כאלה. לא מזמן נשמע, לא זוכר כבר איזה סיפור כזה, ממש מישהו שנתקע בדרך לפני שבת, ממש גדר אורח קלאסי, מגיע, נתקע ופשוט שואל אנשים, מישהו מוכן לארח אותו, אין לו איפה להיות, האורח הקלאסי. אז יש פה קודם כל חסד פשוט ארעי מצד העולם הזה, להמציא לו את צרכיו הפשוטים. אבל הרב קוק מסביר למה הקרן קיימת לעולם הבא. אגב, הוא מסביר פה את כל הרשימה הזאת, מאוד מאוד, מאוד יפה, מאוד, דברים נפלאים כדי לראות אותם. המכנה המשותף שכל הדברים פה שיש להם קרן לעולם הבא. למה בהכנסת אורחים יש קרן לעולם הבא? אומר הרב קוק משפט עמוק שצריך להבין אותו, שבמפגש הראשוני עם האדם יש הערה נצחית בגלל שהנקודה יותר טהורה ויותר טובה שבאדם מתגלה היא בשעה שהפגישה עמו היא חדשה. מפגש עם אדם שאני לא מכיר אותו עד היום, אדם זר, שאני לא מכיר אותו עד היום,
יש במפגש הזה, אומר הרב דבר מאוד מעניין, פסיכולוגית, ככה זה אמור להיות כנראה כשאנחנו מתוקנים, אנחנו עוד לא מכירים את האדם הזה, זאת אומרת שאנחנו עוד לא יודעים עליו שום דבר רע, ולכן המפגש הראשוני איתו הוא עם הנשמה שלו. אנחנו כרגע מסתכלים, הנשמה שלו היא הרי טובה, ואנחנו כרגע פעם שנייה שאנחנו רואים אותו, אנחנו לא יודעים עליו כלום, ולכן אנחנו רואים את הנשמה שלו, והנשמה שלו היא טובה, ולכן אנחנו קודם כל רואים את מה שטוב בו. אנחנו רואים פגישה עם אדם חדש, עם נשמה חדשה, שעד היום לא יצא לנו לפגוש אותה. יש פה עומק גדול שבעצם מסביר את מה שחז"ל אומרים, וגם באמת רואים ביטויים מאוד דומים במהר"ל, לא יודע אם זה היה השראה לרב קוק או לא, אבל גם המהר"ל, כשהוא מדבר במסכת שבת על הגמרא הזאת שאומרת שהכנסת אורחים גדולה יותר מהשכמת בית המדרש, אז אומר המהר"ל, למה זה ככה? כי זה עצמו כבוד אלוהים להכניס אדם לביתו ולכבד אותו, שנברא בדמות ובצלם. ודבר זה נחשב כבוד השכינה, והוא יותר מהתורה. שהרי התנא המקדים, חביב אדם שנברא בצלם, לחביב שנתן להם כלי חמדה. ודע לך דווקא להכניס אורחים, כאמר שפנים חדשות באו. אני מזכיר את הביטוי, פנים חדשות, שיש לנו פה בשבע ברכות. וכאשר פנים חדשות, תהנה, זהו כבוד צלם אלוקים, כאשר באו אליו פנים חדשות והוא מכבד אותו. ורב יהודה אמר, גדולה הכנסת אורחים מהגבלת פני השכינה. למה? כי האדם נברא בצלם יוצרו, ואילו הגבלת פני שכינה, אין זה כבוד שכינה, כי לא איראני האדם וחי. ואין דבר כמו הכנסת אורחים, שהוא מכבד אדם כאשר באו אליו פנים חדשות, וחביב אדם שנברא בצלם אלוקים, הוא מתחבר לגמרי אל צלם אלוקים הזה, והוא יותר מקבלת פני השכינה, כי אין חיבור אל השכינה. ויש לך להבין דברים אלו מאוד, ההפרש בין הכנסת אורחים והגבלת פני השכינה, כי אין לכתוב יותר מזה. כשהמהר"ל אומר אין לכתוב יותר מזה, בדרך כלל זה סימן שיש פה דברים מאוד עמוקים, והוא כאילו אומר לך, אני כבר לא יכול יותר. אני לא יכול להגדיר יותר, להעמיק יותר ממה שכתבתי לך, ואתה יודע לך, יש פה דברים עמוקים ביותר. זה הרי דבר מדהים. אומר המהר"ל, בעצם מסביר את הפשט של הגמרא, אבל מסביר אותך שזה כפשוטו. גדולה הכנסת אורחים יותר מהגבלת בני שכינה. אומר המהר"ל, למה? קצת הסבר הגיוני, רציונלי לעניין הזה. אומר, מי יכול להגביל פני שכינה? הרי השכינה תמיד היא מאוד רחוקה מאיתנו. אפילו אברהם אבינו, שכביכול הקדוש ברוך הוא דיבר איתו, שעל זה זה נאמר, וגם אז, בסוף, איך אומר הפסוק? אלוהים בשמיים, ואתה על הארץ, כי אני ודבריך מעטים. אז אי אפשר להיפגש עם השכינה. אבל אומר המהר"ל, כשאתה נפגש עם אדם, בעיקר עם אדם יחסית זר, כן? אדם שעל היום לא הכרת אותו, פנים חדשות, בהגדרה של המהר"ל. בהגדרה של הרב קוק, שהפגישה עמו היא חדשה, שזה איזשהו מפגש מחודש, לא משהו מוכר שככה בקלות מתחבר, אלא שני דברים זרים, שני דברים רחוקים, שני אנשים רחוקים, שמה הנקודה המשותפת שלהם? הצלם אלוהים שיש בשניהם. צלם אלוקים שיש בשניהם, זה כרגע הנקודה היחידה המשותפת שיש ביניהם. כמובן, מתוך כך, זה ששניהם בני אדם. זאת אומרת, חשוב לא לאבד את המוסר הטבעי, נושא לשיחה בפני עצמו. קודם כל, יש פה שני בני אדם, אבל אנחנו תמיד רוצים להבין את העומק. חביב אדם שנברא בצלם. אז כל אדם, מאחורי כל הקליפות החיצוניות שאתה רואה, יש לו צלם אלוקים, יש לו נשמה גדולה. הפנים החדשות האלה, כשאתה מתקרב אליהם, כשאתה מתחבר אליהם, אתה ממש נצמד לשכינה.
יש לך עכשיו עוד חתיכת שכינה שעד היום לא הכרת אותה, ועכשיו התחברת אליה. כנסת ישראל, בעל התניה, פרק למד ב', נשמה אחת, גופים מחולקים, שכל אחד קיבל איזשהו ניצוץ נשמתי קטן, וכל חיבור עם כל אחד מישראל, זה עוד חתיכת חיבור לעוד נשמה ישראלית, לעוד חתיכת צלם אלוקים שנמצאת פה בעולם, בתוך הפאזל הגדול הזה של כל הנשמות שהקדוש ברוך הוא הוריד פה לעולם. הרב קוק הוסיף משפט מאוד מאוד משמעותי, והמשפט היה, בייחוד כשהיא פוגשת את המבט של האהבה, של חן ושל הידידות של אחים. זאת אומרת, יש כאן, כמו בהרבה דברים, יש לעשות לאורח את צרכיו, ויש להאיר לו פנים. אומר הרב קוק, כמובן הדבר המינימלי זה לתת לו את צרכה. זה גם במצוות צדקה, אנחנו מכירים את אותם, את אותם, את אותם רמות. אומר הרב קוק, כאשר האדם הזה, החדש הזה שאתה נפגש איתו, אז לא רק שאתה, טוב, אתה אדם שיודע, כתוב, צריך, זה כמובן זה גם הלכה, זה צריך לזכור שזה לא רק איזה עניין של מידות, איזה עניין של מידות טובות, אלא זאת הלכה. רמב״ם, הלכות אבל, פרק י' ד', רמב״ם כותב, כל הדוגמאות האלה, ביקור חולים, הכנסת אורחים, כל זה נכלל בתוך מצוות ואהבת לרעך כמוך. אגב, גם ברמב״ם, הערה מאוד מעניינת, שמתחברת למה שראינו עכשיו, הרמב״ם משנה מהגמרא בדבר אחד, בפסוק שהוא מביא. מאיפה יודעים את הדבר הזה שגדולה הכנסת אורחים? אומר הרמב״ם, כל הדברים האלו בכלל אהבת לרעך כמוך, כל הדברים שאתה רוצה שיעשו אותם לך אחרים, עשה אתה אותם לאחיך בתורה ובמצוות. כל אחד היה רוצה, כשהוא נתקע, כשהוא זר, כשהוא זה, שיקרבו אותו, שיפרגנו לו, שיעירו לו פנים. שכר הלוויה מרובה מן הכל, והוא החוק שחקקו אברהם אבינו בדרך החסד שנהג בה. מאכיל עוברי דרכים ומשקה אותנו ומלווה אותם, וגדולה הכנסת אורחים מהגבלת פני שכינה, שנאמר וירא והנה שלושה אנשים. איך רואים וירא והנה שלושה אנשים? זאת אומרת, בפשט נראה לי שזה ממש כמו שהמהר"ל והרב קוק אומרים. שלושה אנשים זה לראות שכינה. וירא והנה שלושה אנשים. לראות אנשים זה לראות שכינה. לראות אנשים חדשים שעוד לא ראית אותם, זה לראות צלם אלוקים חדש. וליוויים יותר מהכנסתם, אמרו חכמים, כל שאינו מלווה, כאילו שופך דמים. פרשת שבוע, מדרש תנחומה, פותח את הפרשה, מדהים, בשלח, שילוח הזה לוויה, ליווי. כמה דעת אמרת, ואברהם הולך עמם לשלחם. וכן הוא אומר, וישלחם יצחק וילכו מאיתו בשלום. ולמה פתח הכתוב בלשון הזה? הפה שאמר, לא השלח, חזר ואמר, אנוכי השלח, אנוכי השלח אתכם. וכך פתח, והיא בשלח. ומה שכרו? לא תתאב מצרי. דבר מדהים. פרעה הרשע. הוא ליווה את עם ישראל. למה הוא ליווה אותם? בגלל שהוא כל כך אוהב אותם? הוא רצה להיות בטוח שהם הולכים. אז הוא ליווה אותם. דחף ככה, נצמד, וליווה אותם. ובכל זאת, היה פה איזה, מדרש אומר, היה פה איזה בחינה של ליווי. ובזכר זה, לא תתאב מצרי. כי גר היית בארצו. יש פה איזשהו הכרת הטוב על הליווי הזה, על משהו שהתגלה בשילוח הזה של פרעה. אבל פרעה לא הנושא שלנו. ואת הרמב״ם גם רק הזכרנו,
שהוא אומר, ויש שלושה אנשים, ואני חוזר לרב קוק. אומר הרב קוק, כאשר זה פוגש את האהבה של ידידות של האחים. זאת אומרת, כאשר הזר הזה פוגש את השמחה שיש לאדם, לפגוש אדם שעד היום הוא לא הכיר אותו. מי מגדיר את הדברים בצורה נפלאה? יש ספר נפלא שמאוד מומלץ ללמוד אותו, והוא גם מאוד קצר, מאוד... זה הספר, נקרא אמונה וביטחון של החזון איש. מי שעוד לא מכיר, מומלץ מאוד להכיר, נפלא. חוכמה אדירה וגם רגישות, רגש כזה, תיאורים מדהימים. הוא אומר בפסקה י' בפרק א', יש איש מתאווה להיטיב לזולתו. ייפגשו עם רעהו הוא לא לחדוות לב. מקבלו בסבר פנים יפות. חרד אולי לא קלעי למטרה לפי רוח רעהו. אולי דיבר דבר שלא כהוגן. כי אין כאב לב אצלו ככאב של פגיעה בכבוד חברו. או שחסר מרעהו חסד. ומעולם לא נפגעו מרעהו, כי ליבו המלא אהבה תכסה על כל פשעים. והוא מוכן מראש לקבל באהבה נאמנה פצעים ונזיפות שיחלוק לו רעהו. אבל התיאור הוא נפלא. צריך להגיע למצב הזה של לפגוש אדם זה חדוות לב. זה סבר פנים יפות. זה לשמוח על האפשרות. על ההזדמנות להיפגש עם אדם זר, עם אדם שאני עוד לא מכיר, ולדאוג לצרכיו ולהאיר לו פנים. ולכן זה קרן לעולם הבא, כי יש פה בחינה של נצח. כל הדברים שיש להם קרן לעולם הבא, זה דברים שבעשייה שלהם יש מעבר לדבר המעשי של העולם הזה, יש איזשהו מפגש נצחי. המפגש עם אורח, עם אדם זר, הוא מפגש של נצח, הוא מפגש של נשמות. אנחנו עוד לא מכירים, אנחנו לא יודעים כלום עוד אחד על השני, ובגלל זה ההתייחסות שלנו צריכה להיות, עכשיו אנחנו רואים את הנשמה. עכשיו אנחנו רואים טוב. כשפוגשים אדם, כשכבר מכירים אותו, אז צריך להתאמץ יותר כדי לראות את הטוב, כי כבר מכירים כביכול את הצדדים שהם נראים לא טובים. ואז צריך לדון לכף זכות. צריך כבר להתחיל לעבוד על זה, על עין טובה, לראות טוב. אבל אדם שרואים אותו פעם ראשונה, לא יודע עליו כלום, מבחינתך הוא רק טוב. נשמה גדולה, צלם אלוקים, הוא ודאי כולו מלא בצורה חיובית. ועכשיו יש פה איזושהי נקודת חיבור שהיא באה לידי ביטוי באותו מפגש מעשי שבו אני שואל אותו קודם כל בסבר פנים יפות, מכניס אותו, נותן לו את ההרגשה שהוא שייך, נותן לו את ההרגשה שהוא חלק, שאנחנו חלק, שאנחנו מכירים מזמן, אנחנו שנינו היינו בהר סיני, אנחנו אחים, אומר הרב קוק, הידידות של אחים. כל אחד יחשוב איך הוא כשהוא פוגש את אח שלו, איזה שמחה יש לו בדרך כלל. פוגש חבר טוב שלו, איזה תחושה נעימה, איזה חיבור יש. ככה צריך להשתדל, להרגיש, כלפי כל אדם, גם שהוא זר, בנקודה הפנימית אנחנו אחים. בפנים בפנים אנחנו מאוד מאוד משותפים. ועכשיו גם התיאוריה הזאת, גם עכשיו יש לה איזה הזדמנות גם להתחבר באיזה נקודה מסוימת שעכשיו הזדמן לך איזשהו אדם שכרגע הוא אצלך פחות שייך ואתה פה יותר הבעל הבית, אתה יותר הקבוע, וזה שיש לו יותר ביטחון ויותר ככה את התחושה של הקביעות והיציבות, ומול זה יש עכשיו לידך אדם שמרגיש קצת פחות הדבר הזה, מספיק שזה קצת פחות כדי שהוא ביחס לזה כבר נקרא זר, נקרא אורח. והסברת הפנים וכמובן עשיית הצרכים המיידית, אתה רעב, אוכל, על מה שואלים אדם, אתה עייף, אתה רעב, אתה צריך משהו, קר לך, צריך סוודר, יש איזשהו צורך, איזה משהו שאתה צריך, לא יודע,
היום לכולם יש. אתה צריך משהו, קודם כל במובן הפשוט של החיים. מה אתה צריך? ומעבר למה אתה צריך, בוא תרגיש חלק תהיה חלק ממני, תרגיש חלק ממני. אנחנו ביחד. הנקודה הזאת, היום, בדורות שלנו, בעיקר כאחד שגר בעיר, בשש-שבע שנים האחרונות, שכידוע זה שינוי מסוים בצורת החיים, לפחות הייתי גם גר בעיר, בתור ילד, קצת גם במעלות, עיר בקטנה, מה שאומרים. אבל גם סוג של קצת, וגם במקום אחר. היום אנשים גרים וכל אחד לעצמו. שכן שלי בשנים הראשונות, סוף הוא התייאש, בשנים הראשונות כל הזמן היה אומר לי, תקשיב, תסגור את השער. יש את השער הזה של החנייה של הרכב. עומד לכל הזמן, תסגור את השער. לך, תסגור את השער, בסוף יפרצו לך. אז האמת, הוא צדק. שבסוף באמת פרצו. יש שנתיים, קצתנו לשבת, פרצו את הבית. לא נעים, אבל לא נורא. היה 200 שקל, זה תכשיט של אשתי, זה מה שככה כנראה היה מתאים להם, שאר הדברים לא, הרבה בלגן. לא נעים, אבל המשכנו להשאיר פתוח, לא, יש כאלה מהדרין יותר, שירים את הבית פתוח, אבל לא, לא, אנחנו לא מגזימים, לא משאירים את הדלת פתוחה, אבל את השער פתוח. מה זה לסגור שער? אנשים, יעד מבוצר, בית, היום יש בתים בעיר שזה בית פרטי, יעד מבוצר, אתה לא יודע, אתה כשרוא, איפה הכניסה כאילו, גדרות, שערים, אינטרקומים, אתה לא יודע אפילו איפה אתה מתחיל לחדור לסיירת מטכ"ל פה בשביל לחדור פה את המקום הזה. אתה רוצה משהו, לפעמים נמצא ליד איזה בית, אתה רוצה לשאול משהו, אתה תקוע, אתה צריך משהו, לא יודע. אנשים מספרים, הם גרים בבית של דירות, לא מכירים אחד את השני, יש כזה באותה רחבה, יש 3-4 כניסות, יש כאלה לפעמים לא מכירים את ה... אתה שכן שגר מולם, לידם, לא מכירים. כל אחד נכנס למעלית, פופ, יוצא החוצה, חוזר למעלית, פופ, נכנס, מהזה לאוטו, מהאוטו למעלית, מהמעלית לבית. זה דבר נורא ואיום. זה דבר נורא ואיום. אנחנו, זה ההפך הגמור מהתכונה הפנימית, השורשית של כנסת ישראל, של רחמנים. וגומלי חסדים, שזה אנחנו, בטבענו זה אנחנו. המציאות של החיים, קצת החומר והקליפות וכל זה, קצת הלחץ. מכניסים את האנשים ככה לזה, אבל זה ממש נורא והיום. והמצב הזה שמי שחווה אותו פעם, אני... מאז שחוויתי אותו, אני לא נרגע. לזה צריכים תמיד לסבול, לשמוע אותי אומר את זה, אבל חוויה הזאת שאתה דופק באיזה בית, שאתה צריך משהו, לא יודע, צריך להגיע לאיזה מישהו, וכל כניסה לאיזה בית שאתה לא מכיר, צורך איזה עניין, אתה צריך להיכנס. אתה עכשיו הבחינה, יחסית עכשיו לבעל הבית. אתה עכשיו מבחינת אורח, והוא בעל הבית. תמיד מי שיותר קבוע פה, הוא בעל הביטחון, ומי שמרגיש לא נעים, מקום אחר, אתה תרגיש מאוד נעים, כי זה הבית שלך, פה אתה מרגיש לא נעים. דופק, צועקים לך, כן. במקרה טוב, כן, שהם מוכנים להיכנס. יש כאלה מסתכלים מהעינית ולא פותחים בך, כי בטוחים שאתה איזה שנור או משהו, בכלל לא פותחים. במקרים מסוימים. ויש לפעמים שפותחים. היינו בזמנו עושים פנים אין פנים, גוש קטיף, אז יצא הרבה ככה להסתובב ב... להסתובב בבתים. באמת, לפעמים לא פתחו, מסתכלים בעינית, רואים מי אתה, זה... לפעמים צועקים כן, אתה נכנס, אף אחד לא מקדם את פניך. אז אתה מתקדם טיפה לתוך הבית, אנשים שרואים טלוויזיה.
וכזה מסמנים לך, כזה, כאילו, מצטרף איתנו, כאילו, בקושי, קושי מתייחסים, כאילו, עסוקים במה שהם עסוקים, ומישהו בא, איכשהו ככה, מפנים לו את הפנים, אבל ממשיכים להיות עסוקים במה שהם עסוקים. זה הרגשה נוראית, כאילו, לפעמים זה אפילו מישהו שאתה קצת מכיר, אפילו קצת יודע שאתה טוב או משהו כזה, כאילו, מה יש לנו לעשות ביחד? בוא, תצטרף אלינו, בוא שב על הקורסן, תסתכל ביחד, כאילו, בא בן אדם, בונו של עולם, הגיע אדם, תפנה קצת, סגור את ה... תפנה עכשיו את, ה... את מה שאתה עסוק בו ותהיה איתו. תהיה עכשיו לגמרי איתו. לא... לא במקום אחר, לא עם מישהו אחר, לא במקום אחר. אז קודם כל, באמת, מבחינת כל אחד במשפחתו, גם היום, ובבית שבעזרת השם, כמו שתמיד אנחנו אומרים, כל מה שאנחנו עושים פה זה בסופו של דבר אנחנו בונים עתיד ובתים של אנשים. וגם אנחנו ניכנס כולנו לתוך הלחץ של החיים ולתוך המתח הזה ולתוך הזה. ושלא נמצא את עצמנו פתאום בעוד 15 שנה גם כן עם איזה שער סגור יש כלבים. יש להם כלבים, אני לא יודע, יש מקומות חייבים כלב כי זה מסוכן, פוחדים, לא יודע מה, לא יודע מה להגיד את זה, אבל אני תמיד רק דבר אחד, אני יודע, כשיש כלב, סבירות שאנשים ייכנסו אליך הביתה, ודאי קטנה בפחות 50%. למה? כי מה לעשות, חלק מהאנשים פוחדים מכלבים. זה המציאות. לא כל אחד... ככה יש לו את הביטחון, הוא אומר, זה כלב ביתי, וככה, אל תדאג, וזה בסדר, זה בסדר, הכל בסדר בתיאוריה, אבל אולי לא צריך לפחד, אבל זה באמת, גם באמת שאלה. אבל אני אומר, בלי קשר כל הדברים של כלב, כן לגדל כלב, וחזל יש דיבורים על לגדל כלב, לא לגדל כלב, נעזוב. שזה גם דברים חיוביים, דברים שליליים, רק בבחינה הזאת, אני תמיד אומר, רק על הבחינה הזאת, כבר אתה מונע... בטוח מחלק מהאנשים את המוטיבציה להתקרב אליך, להיכנס אליך. אז קודם כל באמת, ככה, מבחינת החיים עצמם בתור בעלי בתים, איך להתנהל. אבל המציאות הזאת של זר ואורח, היא לא רק פוגשת אותך כשאתה בבית ומישהו בא אליך הביתה. אלא בכל מציאות בחיים, שאתה פה היסוד הקבוע והבטוח, ומישהו אחר, הוא עכשיו לא מרגיש כך, עכשיו זה בעצם המציאות של קבוע ואורח. זה המציאות הקבועה. אני תמיד מספר, וכנראה נמשיך לספר את זה, כי שוב פעם זה מסוג החוויות שאתה לא שוכח אותן. את הפעם הראשונה שבאתי למילואים. חדש לגמרי, פירקו את ה... פלוגת הסדר שלנו שהייתה בסדיר, לכל עבר, כל שני אנשים, לפלוגה אחרת, גדודים שונים, ממש פיזור, ולא היה כל כך הרבה דתיים בצבא, ולא כל כך הרבה אנשים שאתה מכיר וכו' וכו'. מילואים ראשונים, מגיע, מתקן אופק שם ליד חמת גדר, מי שמכיר, מתקן מילואים כזה, מגיע, וכולם שמחים ומאושרים מסביבי, אלן ומה נשמע, מכירים את זה מי שכבר היה פה מילואים או יודע מאחרים וזה, זה מאוד כיף מילואים מבחינת, יש צד כיף, לא מדבר על מילואים עצמם, הם לא תמיד כיפים, אבל הצד החברתי, לא, הצד החברתי זה אנשים שאתה קשור אליהם, אנשים שאתה עושה איתם הרבה שנים מילואים, חלקם ממש חברים טובים שלך, ויש לך חמש שנה אתה לא זה, ופתאום יש את זה, ואנשים שמחים, פוגשים אחד את השני, ומה נשמע בזה? אני יושב ליד איזה עץ, לא יודע, לא מבין פה בכלל מה קורה, מי נגד מי, איפה פה, איפה חותמים על ציוד, מה, חוסר ודאות, תחושת תלישות, תחושה כזאת, באמת, ממש, לולי שככה איכשהו קצת מבפנים, אתה יודע שהקדוש ברוך הוא איתך בכל מקום, אז ככה זה... הדבר היחיד שנותן לך ככה איזה תקווה, מעבר לזה, באמת בתכלס, אתה פשוט ממש אתה מיואש, אתה לא יודע. עד שמגיע אליך באדם הראשון, ששם לב שיש פה מישהו שלא שייך לכל האווירה, לכל מה שקורה פה.
שלום, מי אתה? אני כך וכך, מה אתה? חייל חדש פה, זהו, חיבלו אותי לפה. אומר לי, בוא, שלום עליכם, קוראים לי כך וכך, אני ה... לא יודע, כבר לא זוכר כמובן, אתם מבינים שזה כנראה עברו כמה דקות מאז, ואני התפקיד הזה וזה, ובוא אני, בוא אני אראה לך. זה המפה, קוראים לו גידי, וזה אבסנאי, פה אתה חותם הנשק, ופה אתה חותם על זה, ובוא תבוא איתי, אני אראה לך כל דבר. וואו, תוך שנייה, תוך 5 דקות, אתה פשוט מרגיש מחובה. אתה פתאום זהו, אתה כבר לא, ממש, אי אפשר לתאר את זה. איך תוך 5 דקות, אתה פשוט בתחושה אחרת לגמרי. זהו, יש פה מישהו שיודע מי אני. יש פה מישהו שדואג לי, שאכפת לו ממני. ממילא כבר, זה כבר נהיה קצת יותר, כי הוא אומר לו עוד מישהו, ואז הולכים ל-MP, אז גם MP אומר לך, שלום, אתה חייל, בסדר, בוא, אומר לך כמה מילים, זה אומר לך, אתה כבר, זהו, כבר יצאת מהייאוש הזה, מהתחושה הזאת, כל כך לא נעימה, שיש לך בה... וזה דבר שלחשוב על זה בחיים, בכל מיני סיטואציות, לפעמים בן אדם שנמצא במקום מסוים 15 דקות, הוא כבר במקום הזה יותר ותיק מאשר מישהו שהגיע 15 דקות אחריו. הוא מחכה לפעמים באיזה תור, באיזה קופת חולים, ביררת קצת מי נגד מי, איפה החדר של הרופא, מה קורה פה, מגיע איזה אדם, אתה רואה מחייף מישהו כזה, לא יודע כלום, וזה בקושי ככה שואל, תגיד לו, אתה אומר לו, תשמע, פה החדר של הרופא, איזה רופא אתה רוצה? הרופא הזה, אני ביררתי, הוא פה, פה השעות הם ככה, עכשיו מי שנראית בתור זה זה של 8:10. וואו, בן אדם נרגע. אתה בסך הכל פה 15 דקות יותר ממנו. זה לא שאתה פה בעל הבית. אבל יחסית אליו, אתה קצת בעל הבית. אתה כבר קצת יודע, והוא לא יודע כלום. אתה זורק לו איזה מילה, כבר הוא מרגיש הרגשה אחרת לגמרי. רק הרגישות לנסות להרגיש מה מרגיש האדם השני. כמו שאתה הרי יודע, אתה יודע הרי איך זה להרגיש ככה כשאתה מגיע לאיזשהו מקום. ואין מי שלא מכיר את זה, אתה בא לאיזה משרד, אתה בא ל... אנחנו בחיים, בסופו של דבר, ככה, מתנהלים, מגיעים, מתגלגלים, בכל מיני צורות, בכל מיני אופנים. ובאמת, להבין מה פועלים פה, חוץ מהצד הגשמי, המעשי של החיבור, מה פועלים פה מבחינה רוחנית? החיבור הזה, שתי הנשמות האלה, שעכשיו יש ביניהם איזשהו קירוב, הפנים חדשות האלה, שעכשיו קצת יצרנו בינינו איזשהו נקודה כזאת של דברים מאוד יפים. אני מאוד אוהב את זה שלפעמים יש שיח כזה של אנשים זרים, שפתאום באיזשהו סיטואציה באמת מחכים באיזשהו מקום או משהו, ואז הם מתחילים לדבר. לא מכירים אחד את השני, אבל בגלל שהם פה ביחד והם מחכים וזה, אז הם ככה פתאום מתנהלת איזושהי שיחה. אתה פתאום מרגיש ככה, כאילו אתה מכיר אותו מזמן, או ואחר כך נפרדים לשלום, כאילו, טוב, להתראות, כאילו מה, בסך הכל מכיר אותו 10 דקות, חיכינו פה ביחד באיזשהו מציאות, ואז מישהו זרק איזה משפט, ואז הוא עונה לו, מתחילים לדבר. פוליטיקה, על זה, על המחירים שיש פה, על זה, לא משנה, מדברים משהו, לא דברים רעים, מדברים ככה על החיים, פתאום מתחברים. יש כאן דבר עמוק מאוד של קירוב הנפרדים, של חיבור הזרויות מתוך אותה נקודת נשמה פנימית, זה דבר גדול ועצום ביותר. ולנו בסיטואציה שלנו, כל אחד בחוץ מהסיטואציות הפרטיות שלו, כי ישיבה זה גם כן מקום שמתגלגים אליו אנשים, בא אדם בשבת להתפלל, עולה מצרפת, חודש בארץ, מזלו, נפל שכן של הרב שלומי, הקדוש ברוך הוא, כנראה הוא זכאי, גלגל לו זכות, מצא ליד מי ליפול להיות שכן. אז, אבל אדם מגיע, שמע, יש ישיבה, נכנס, יוצא, אף אחד לא מתייחס. באיזה פשטות אנחנו יכולים לגשת, שלום, אורח, בוא, אתה יכול לשבת איפה שאתה רוצה, יש פה מקום, תרגיש בנוח, אתה צריך סידור,
חסר לך משהו, פה מש, פה אני אראה לך, פה הסידורים. אדם לא מכיר, תחשבו, אתם, אנחנו פה רגילים, יודעים הכל, אדם לא יודע כלום, לא יודע מי נגד מי. אולי אין לו משהו, אולי זה, דברים פשוטים. קודם כל הוא מרגיש כבר בבית, הנה הבאנו, חיברנו אותו. הזהירות היחידה, אני תמיד אומר, שכולם ידעו, יש גם איזו סטטיסטיקה קטנה, יש גם אנשים משונים. לכן אני אומר תמיד, הנחיה בישיבה, אם מישהו בא ורוצה לישון בישיבה, דברו איתי לפניכם. למה? בגלל הסבירות הקטנה שבישיבות היא קיימת, כי ישיבות מושכות לפעמים את האנשים המוזרים והמשונים ולפעמים גם מסוכנים, אין מה לעשות. ואז מזה צריך להיזהר באדם, מצד אחד אתה רוצה לכבד ולקבל אותו והכל, אבל צריך גם לכבד ולקבל מצד אחד, מצד שני, חשדהו מבחינה הזאת שיש לך פה אחריות, זה לא הבית שלך, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה. יש לך חברים לחדר, יש עוד אנשים, ואם חלילה זה אדם שאולי הוא סוטה או יש לו איזה בעיה או משהו, אז צריך להיזהר. אז צריך קצת לשאול אותו, לראות אם הוא מדבר לעניין, מאיפה הוא בא, מה הוא, מי הוא, לא בטוחים. לבקש, יש מאחד הרמים, שמישהו יראה אותו, שמישהו ייתן, בסדר, זה פינה שצריכה להיות גם לא להיות תמימים יותר מדי, צריך גם תמיד להיות מעשיים ועם רגליים על הקרקע ולזכור גם את הנקודה הזאת. אבל בסך הכל, אנחנו לא הופכים עכשיו את כל האנשים בעולם חלילה לחשודים. אבל אנשים בעולם נורמליים, מגיעים. קל וחומר, האורחים שאנחנו יותר רגילים בהם, האורחים השמיניסטים, שבעזרת השם, בעזרת כולנו, יגיעו אלינו, מגיעים ויגיעו אלינו. צריך לדעת, מעבר כל הדברים שאמרנו, באמת האמיתיים, הרוחניים, של החיבור, לא עוד פעם, זה אדם זר, לא, זה לא קוד, שבוש, מיניסט, איזה מין איזה אובייקט כזה, זה אדם, זה קודם כל בן אדם שיגיע לפה. באמת ככה, צריך לעשות מאמץ ולהתייחס לזה. והלוואי שתהיה לנו בעיה, שהיא בעיה לפעמים במקומות, ברוך השם, שיש להם באמת הרבה מאוד אנשים כאלה, צריך באמת המון עבודה של מידות כל פעם מחדש, כל פעם לקבל את האורחים האלה שכבר, אתה אומר, מה, אורח, זה שבושים, זה ככה, זה כאילו חלק מאיזה ליין כזה, באים, הולכים, באים, הולכים, באים, הולכים, באים, הולכים, אבל כל אחד שבא, הוא מבחינתו בא פעם ראשונה למקום הזה, אני מקווה שלא פעם אחרונה. זה אם עוד תהיה תלוי, איך אנחנו מקבל. קל וחומר, כשזה לא כזאת כמות גדולה, מה שהם מגיעים, לוואי, והיו עוברים פה מאות אנשים, לא מאמץ כזה גדול, שכל שבוע עוברים לך פה 30 איש. אתה צריך ממש ככה להתאמץ, וכל פעם למצוא עוד מיטה, ומאמץ אדיר שהרזת אורחים. וגם אז היה צריך. בדרך כלל לא כאלה כמויות. אז חוץ מכל הדברים הרוחניים, והדברים באמת המעשיים, שמה אדם צריך, פשוט אדם בא. הביא כלי מיטה, לא הביא, יש לו מה, הוא יודע מה קורה פה, מה... עכשיו אחד הכל מבולבל פה, בוא נראה לך איפה הדברים, בוא עושה לך סיבוב קטן פה, 3 דקות, אל תחוס על הלימוד שלך, גדולה הכנסת אורחים מהשכמת בית המדרש, אז זה יותר גדול מלימוד תורה, זה תורת חיים, זה תורת חסד. בוא תרגיש בבית, פה זה חדר אוכל, פה הכיתות, פה המשרד, אם תצטרך משהו, פה בית מדרש, פה אני, אתה צריך משהו, תבוא אליי, אני גר פה, אז כבר בן אדם... ירד לו חצי מהמתח הזה, שבכל זאת הוא הגיע לאיזה מקום, כבר הוא מרגיש בבית. ועם כמה אנשים ככה, אף אחד לא יודע מהשני, מי פנה אליו ומי לא. כל אחד מבחינתו רואה אותו פעם ראשונה, מתייחס, רואה, הוא אומר לו, בסדר, אני מסודר, יש לי הכל, בסדר, אז רק תדע, אני גר וכך, אני בשיעור ב', אני בשיעור ד', קוראים לי גר וגר, אני צריך משהו, אני אשמח, אני פה בשבילך. תייחס, תאיר לו פנים, סבר פנים יפות. מה צריך? הדבר הכי, לצאת מהאדישות ולהרגיש את התחושה הזאת שיש כאן מי, שיש כאן בן אדם. ושזה לא אחריות רק של מישהו שבתפקיד הזה, כאילו שלקח על עצמו את האחריות, תפקיד של כולנו. כי כולנו בעלי בית פה, ועדיין מי שזה אצלו בקרוון, ומי שבמקרה לידו באוכל, ובכלל כל אחד שפוגש, הוא עכשיו בעל הבית, שמארח את האורח שהגיע אליו. הראשון, השני, השלישי, שרואים אותו, הם הבעלי בית שפוגשים. אבל יש פה ערך נוסף מבחינה רוחנית. אדם שבא לישיבה ומרגיש שייכות, הוא מרגיש שייכות לתורה. ואנחנו במעשה הזה, בלי קשר לישיבה שלנו,
יכולים לפעמים להכריע כף אצל אדם, להחליט ללמוד תורה בישיבה לאורך שנים. וצריך להבין שזו אחריות אדירה. זו אחריות אדירה, כי אנשים בודקים והם לא יודעים, חלקם לא בטוחים בכלל בזה שזה מקום שבו הם ירגישו שייכות, שהם ירגישו באמת טוב, שבאמת הם יכולים להיות במקום כזה. מקום של תורה, הם יכולים... וכשההרגשה החברתית היא מאוד חזקה וטובה ושייכת ושל חיבור, ומילא האדם אומר, מה, אם זה האנשים שלומדים תורה, אם ככה הם מתנהגים, בתת מודע הוא אומר את זה. אבל זה מה שהוא מרגיש מבפנים. אם האנשים, ככה הם, זה המידות שלהם, ככה הם מקרבים, ככה מרגישים פה, כל כך מהר מרגישים פה בבית, כל כך מהר אתה מרגיש חלק מאנשי התורה שיש פה, אז אתה אומר, וואלה, אז אתה יודע מה, אני מאמין שאני יכול להיות בישיבה. אפילו שנשאר לו אותם ספקות לגבי היכולת שלו לשבת כל היום וללמוד וגמרה וכל זה, זה באיזשהו מקום כבר הספקות האלה יורדים. כי העוצמה החווייתית, האישית של החיבור, היא כל כך חזקה שאתה כבר, הדברים האלה, אתה יודע, זה כבר יסתדר. אני בטוח שזה יסתדר. בעיקר אם אתה גם מאיר לו פנים וגם אומר לו, תקשיב, לא יודע, אחי, בטח אתה גם מתלבט, ישיבה וזה, תשמע, בוא נספר לך על עצמי, סתם כמה דקות, אתה יודע, הייתי כך וכך, למדתי פה ושם, בשמינית, בכלל לא ידעתי אם אני מסוגל לשבת כל היום, בדקתי, התלבטתי, באתי, ראיתי, תשמע, ברוך השם, אני מרגיש היום, אני לומד, מרגיש מצוין, בכלל, עוד יותר, גם מספרים לו את זה, גם אומרים לו, גם מתייחסים, מרגישים מה הוא מרגיש, מבינים מה הוא מתלבט, מבינים במה הוא סביב מה הוא מרגיש שייך. בסופו של דבר, אנחנו רוצים גם לישיבה שלנו, רוצים להמשיך פה את המפעל הגדול שיש פה, את השליחות הגדולה שאנחנו מאמינים שיש לנו בכיוון, בדרך, בעיר וכו' וכו'. אז אם הוא ירגיש טוב, הישיבה שלנו, וירגיש נעים פה, יחובר פה, וירגיש שזה המקום שלו, אז והיה זה שכרנו גם. מתוך האמת של הדברים, והיה גם לזה מסחרנו, וגם על זה מותר לחשוב, בסופו של דבר אנחנו אנשים מציאותיים, וגם חושבים על הדבר הזה, וזה לא מילת גנאי, זה הכל בתוך הדבר האמיתי, הרוחני, שבתוכה אנחנו חיים, וגם לזה צריך אחריות, צריך אחריות גדולה, זה מצב שהוא ממש, עד שאנחנו עמלים שכבר יגיע אלינו אורח, שזה לא דבר קל היום, יש כל כך הרבה ישיבות, וכל כך הרבה גם הישיבות האלה עושות כל כך הרבה מאמצים להביא אליהם תלמידים, שאנחנו פחות עושים, מתרכזים יותר בעשייה בישיבה ופחות מריצים את הרמים כל היום החוצה, מבקשים מהתלמידים וגם מהרמים מי שיודע, מכיר איזה רם שהוא יכול לדבר איתו, שידבר איתו, והתלמידים מי שיכול, שלא יתבייש לדבר עם אדם שהוא מכיר להביא אותו. כבר הגיע אלינו בחור, אין מצב שהוא לא יוצא מפה, באמת זה אין מצב, זה חלילה, זה ממש, זה תעודת העניות עצומה, אם אדם כבר הגיע לפה ולא יוצא מבחינת השייכות החברתית, התחושה של החיבור, לא יוצא לגמרי בתחושת חיבור. הוא יבוא או לא, אחר כך או לא, יש לו עוד ישיבות, גם בהם ודאי ירגיש טוב, נקווה שכל עולם התורה ככה מתייחס, ובעצם כולם מסבירים פנים, ברוך השם, עולם התורה, קרנו של עולם התורה, תעלה. אבל אנחנו מבחינתנו, ודאי, זה היסוד. אבל זה רק באמת חלק זה פשוט האפשרות היום לעשות את עבודת המידות הזאת. איפה נעשה אותה? זה האפשרות המרכזית. האנשים שמדי פעם מתגלגלים לפה ובאים לפה בתור מתפללים או משהו כזה, והאורחים האלה מהישיבות התיכוניות וכדומה. אז מתוך העבודה הזאת שאנחנו עושים היום, עבודה פנימית, יסודה בעבודה פנימית, על כל מה שדיברנו פה, המשכה אחר כך החוצה בכל תהלוכות חיים שלנו, בעזרת השם, שנזכה להכנסת אורחים, קרן בעולם, פירות בעולם הזה, קרן בעזרת השם לעולם הבא.